אני מהחבר'ה, מאתמול, מהתיאטרון. אה, כן. פשוט אתמול עם כל המולה וכל האנשים, פשוט חייבתי שיש לי כל מיני דברים להגיד לך שלא אמרתי. אוקיי. על הסף. אני... אולי אני... היא רק מלבישה, אבל הוא מאוד יחסר לי. לכל התיאטרון. יורד לך דם מאף. אוי. יש כאן... בואי, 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 שבת את הפלפל, שבתי.